הילדים כולם עוברים, כל הכבוד. אני תופחת עוד ועוד, ויוצאת יוצאת לרקוד. כל הילדים חוזרים בבקשה למקום. יש עוד ילדים שלא נמצאים אותנו כאן, כי הם נמצאים בגנים בחוץ. והם מגיעים אלינו בשעה 2, ויחד אנחנו ממשיכים את הפעילות עד השעה 4. איזה יופי. בואו נגיד שלום ילדים. הייתי עם הרבה ילדים, בת אחת תסמונת דאון. עברתי זמן מאוד קשה עם בעל, עם משפחה של בעל שלי גם. שהוא בא מגאורגיה, בא עלה יחד איתה? כן, עלינו ביחד, כן. עליתם ביחד. אני מאוד שמחה, בכלל הגיעתי כאן, אני מאוד אוהבת זה מקום. אנחנו שמחות שהגעתי לרעיון. בעצם אנחנו, סבלתי ממש אחרי החתונה, חודשיים אחרי החתונה, את הכאפה הראשונה שהוא נתן לי. איפה את גדלת, סליחה? גדלתי, בעצם גרנו לפני כן באותניאל, התחלנו את החיים שלנו באותניאל. ושם בעצם חטפתי, וגם המשפחה שלו היו קצת מעורבים. את גדלת במשפחה דתית? כן. במשפחה שלו, שאת אומרת שהם היו מעורבים, זאת אומרת, הם ניסו למנוע ממנו, או? לא, הם לחצו עליו, כאילו הם השפילו אותו, ואז כל מה שהוא חווה, אז זה יצא בבית, כן. אז אמרתי, אולי באמת כדאי קצת להתרחק מהמשפחה, ובעצם עברנו לשבות רחל. שבעצם בשלב הזה באמת היה קצת רגיעה, אבל עדיין לא ממש. וכשנכנסתי להיריון עם השלישית, יש לנו שלושה ילדים, זה התחיל, זה הגיע בעצם לילדים. מכות, אלימות קשה מול הילדים. וכשהילד השני חווה יום-יום, הם רק ראו את האלימות אלייך, או שהם גם חטפו ממנו? לא, הם חטפו. איזה גיל הוא? כשהגענו לפה, הגדולה הייתה בת 4.5. כן. היו קטנים ממש. מאוד קטנים. הגענו לפה עם הקטנה בת 8. הילדה הגדולה אמרה לי, אמא, בואי, בואי, אבא מרביצם לילד, אז מהר רצתי, וכאילו אמרתי, זהו, עד פה, אני לא יכולה להישאר. לא הזהירו אותו, לא דיברו איתו, לא איימו עליו? לא איימו עליו. למה לא? כי אין מה לאיים עליו. מה זה אדם? אתה מאיים על אשתך והילדים שלך, אתה תיסע בתוצאות? זה פשע. זה פשע, צריך להבין את זה, זה פשע, זה אי אפשר... צריך לחכות כמו שאת אומרת, יש פושעים שאפשר ל... איך אומרים, להחזיר אותם למוטב בטיפול, ויש כאלה ש... שלא, שרק... שלא, זה ענישה, הרחקה, בצוהר. אי אפשר להפקיר ככה. נכון. בני אדם, זה דבר... נכון, אנחנו בעצם כאן, אתם מטפלות בצד של אנשים ואת העזרה המאוד מיידית והמאוד חשובה. אבל ברגע שלא מטפלים בצד השני, זה דבר שלא יעלה. מודעות לטיפול בגברים אלימים מתפתחת, אבל... אני פה כבר חצי שנה. זה התחיל לפני 3 שנים. נפרדתי ממנו כי הוא היה אלים, והתחיל לבוא לאיים לדירה, למשפחה. הלכתי למקלט בחדרה, כי הוא ברח למשטרה, ואז תפסו אותו והשתחררתי. מה קרה כשהם תפסו? תפסו אותו, התחילו לחקור אותי, אפילו ישנתי בתחנת משטרה. הרגשתי שכאילו אני אשמה, לא מי יודע מה. מה עשו לו? מעצר בית, ואחר כך הלכתי להוציא צו הרחקה. ועכשיו הוא בכלא, לא בגללי, בגלל שיש סיפור אחר. כמה זמן הוא בכלא? הוא הולך להשתחרר עוד מעט, אבל בזמן שאני בכלא הוא כבר שלח אנשים אליי לבית, למשפחה. ואני חושבת שהחוק לא יותר מדי, כאילו, בקשר לגברים. לא ממש, כי עובדה שהם חוזרים על זה, זה לא רק הסיפור, זה כמעט פה אצל אנשים שהם חוזרים שוב ושוב, כי לא מי יודע מה מנשים אותם.
עד שבסוף הרצחו אותנו. 7 שנים שאני והילדים חווים אלימות. מילולית, פיזית, נפשית. עם המון בקשות, המון טרור, כאילו, מזעזע. המון צווי הגנה, איומים ברצח. 8 חודשים צו הרחקה. מעצר בית אצל האמא. ואחר כך כאילו כלום. כאילו שהיינו מנסים לטפל בטרור על ידי טיפול רק בנפגעים של הטרור. בדיוק. וזה אנחנו לא עובדים ככה. עכשיו עשית את הפרלליה. אנחנו לא עושים את זה, אנחנו מטפלים בטרור קודם כל על ידי זה שאנחנו מענישים את הטרוריסטים, שמים להם סייג, שמים אותם בכלא, גרוע מזה, אני לא רוצה להגיד, כן? אז ככה אנחנו מטפלים בזה, אחרי זה היה מתפרץ, אם היינו אומרים רק כל מי שנפגע בטרור, שאנחנו מטפלים בהם כמובן. אז ברור לכם שהטרור היה מתפשט הרבה יותר, כנראה שזה מה שקורה. וזה טרור. זה טרור לכל דבר. זה טרור לכל דבר. לכל דבר. אני מתנצל בפניכם, משום שאני צריך ללכת עכשיו לישיבת ממשלה, אבל ישיבת ממשלה, תשמחו לדעת, הולכת לעסוק בנושא הזה. למען האמת, הביקור הזה חידד לי כמה דברים שלא היו ברורים לי. אני רוצה מאוד לחזק אתכם, ואני בטוח שגם שרה יחד איתי, שתמשיכו למצוא כוחות, כלנית, אני מדבר גם אלייך. תמצאו את הכוחות. את בהתחלת הדרך, אבל יש כאן צוות שתן לך הרבה אהבה. אני רואה כאן את האהבה, חום, תמיכה. זה מאוד קשה להוציא את הכוחות מבפנים. בלי הכוחות מבפנים, אז זה אף פעם לא עובד, אבל אני בטוחה שלכל אחת כאן יש כוחות. יש לכם, ואפשר לתת לכם חיים חדשים. אתם יכולים לייצר לעצמכם. אתם צריכים שהמדינה תעזור להם. אנחנו נעזור. נעזור, ביקור שמאוד, אני יכול להגיד, מאוד השפיע עליי. תודה לכם ששיתפתם, אני יודע שזה לא קל. אבל תדעו שאולי אתם עזרתם לא רק לעצמכם, אלא לכל האנשים. הקשבה שלו. מה שאני לא קלטתי, שרה תשלים, כי הלב שלה קולט הכל. אבל אל תאבדו תקווה. תשמרו על התקווה. ותשמרו תמיד את החיוך על הפנים. אתם צריכות להראות את זה גם לילדים. תודה.